בכיכר הדשא, כאן באצטדיון טדי. אתלטיקו מדריד, סגנית אלופת ספרד, פעם שנייה ברציפות. קבוצה שניצחה את ריאל מדריד בסופרקאפ האירופי בקיץ שעבר. התואר היחיד של העונה, היא כיסה ליותר תארים, הסתפקה בסופרקאפ, אבל גם אז זה היה הישג מרשים. בית"ר ירושלים קצת פחות, סיימה את הליגה שלנו כאן במקום השביעי, מקום הראשון בפלייאוף התחתון. זה כבר היה הרבה יותר טוב ממה שהיא גמרה את הליגה הסדירה, רק במקום ה-11. אבל היום משחק ידידות, משחק בלי לחץ, משוחרר. אנחנו מקווים לראות כדורגל איכותי. והאיש הזה, אני אומר לך, הוא לוקח את המשחק הזה ברצינות, דייגו קוסטה. לפני שהמשחק הזה יצא לדרך, יעלו אל כר הדשא גם משה חוגג, הבעלים של בית"ר ירושלים, וגם עידן עופר, אחד מהבעלים של אתלטיקו מדריד, כדי ללחוץ את ידי השחקנים. הנה הוא סנטיאגו אריאס, המגן הקולומביאני הבינלאומי. לא כל הכוכבים הגדולים של אתלטיקו היום בהרכב, חלקם פותחים, חלקם על הספסל, אבל אנחנו מקווים לראות משהו יותר מהם. ליאני, השופט שינהל את המשחק. יוסי בניון אמנם פרש במשחק הבית האחרון של בית"ר העונה במשחק מול אשדוד, אבל אתה יודע, משחק מול אתלטיקו הוא לא יוותר למרות שהוא פרש. אז איך נגדיר אותו עכשיו? מנהל על המגרש, מה? האיש שאף פעם לא יכול באמת לפרוש מהמשחק, אי אפשר, רק תן לו סיבה להיות על הדשא, וזה גורם לו מהר מאוד ללבוש את המדים, את הפקקים. הוא היה בהרכב באותו משחק שאתה הבקעת את השער? בטח, איזה שאלה. זאת אומרת שמבחינתו זה סגירת מעגל. כן, אני חושב שהוא הבקיע שערים קצת יותר חשובים בקריירה. נכון, אבל לא נגד אתלטיקו. מה שאתה עשית, הוא לא עשה. כן, יש כאן בהחלט אווירה נפלאה בטדי. יש פה גם כמות יפה של אוהדי אתלטיקו מדריד ביציע הדרומי, עם הצעיפים האדומים לבנים. הרוחי בלנקוס הגיעו לכאן. אז לחיצות הידיים מאחורינו. עכשיו, זמן, כמו שנהוג כאן, בטדי, ההמנון הלאומי. רותם כהן, האגדי, הוא זה שנבחר כדי לשיר כאן את התקווה. פתוח, משוחרר, בלי יותר מדי מתח. אנחנו רוצים באמת לראות כדורגל איכותי, שוטף, שערים. תשמעו את הקהל של בית"ר ירושלים. נכון, הם עברו עונה לא פשוטה. הרבה מאוד מהפכים, הרבה מאוד אכזבות, הרבה מאוד הפסדים. ובכל זאת בית"ר ירושלים היא עדיין אחת הגדולות של הכדורגל הישראלי, והיא רוצה להוכיח את זה היום גם אחת הגדולות של הכדורגל הספרדי. מיד נדבר על ההרכבים כאן, אבל קודם כל כמובן יהיו כאן, אנחנו נראה עכשיו את המערכים על כר הדשא. הנה הרכב של בית"ר: איתמר ניצן בין הקורות, קונטה, בן חיים, זהבי וקלטיס בהגנה, קריאה פיינבילדר, בניון בקישור, בוזגלו, פלומה וברן הם אלה שפותחים בחלק הקדמי. כן, רביעייה קדמית טובה עם בניון ששחק מאחורי ורן, פלומה ובוזגלו באגפים. יהיה מעניין לראות איך ההגנה תתמודד עם המערך של סימונה, שבדרך כלל זה שני חלוצים כמו מורטה וקוסטה. יוסי בניון בהופעתו האחרונה באמת במדי בית"ר ירושלים. יש עוד כמובן את משחק הפרידה שהוא מתכנן לעצמו בהמשך הקיץ, אבל יש לנו עוד זמן עד אז. אז ראינו את ההרכב של בית"ר. הנה ההרכב של אתלטיקו מדריד: בשער אדן, בהגנה מונטרו ופרטי יהיו שני הבלמים, מנו סנצ'ס וסנטיאגו אריאס שני המגינים, סאול, למר, ויטולו, קוקה בקישור, ובחוד דייגו קוסטה ואלברו מורטה, שני חלוצי נבחרת ספרד. בכלל יש פה כמה וכמה בינלאומיים. אנטואן גריזמן על הספסל, לא רק הוא, גם חואן פרן. הנה הם שם השחקנים, גם אנחל קוריאה, ארגנטיני הבינלאומי. ראינו שם גם את חימנס, בלמה של נבחרת אורוגוואי. אנחנו נראה כאן היום הרבה חילופים
11 חילופים סיכמו ביניהם בשתי הקבוצות שיהיה מותר לבצע. אני מקווה שישמרו את החילופים הסיטוניים למחצית השנייה, שנראה כאן ככה קצב טוב, בלי יותר מדי עצירות. הנה הוא סימאונה, לא ביקור ראשון שלו בישראל, גם לא שני, הוא הגיע לכאן לארץ גם כשחקן, שיתף פעולה עם דייגו ארמנדו מרדונה האגדי, שארגנטינה ניצחה את ישראל 3-0 באצטדיון רמת גן ב-94 לפני המונדיאל בארצות הברית. אז הוא היה בחור צעיר ומתחיל כשחקן, היום הוא אחד המאמנים הגדולים בעולם. כל אם כן מוכן לפתיחתו של המשחק כאן, אצטדיון טדי מלא, אולי לא ב-30,000, אבל אני מעריך בסביבות ה-25,000. עדיין מרשים מאוד, הענות, האווירה פה. בואו נקווה ששתי הקבוצות תגענה בווייב שהקהל הגיע, של אנרגיה, שבאו לתת שואו, שבאו ליהנות. יוצאים לדרך. בקריאה עכשיו מאחור. על בן חיים. הוא ויוסי בניון, שני הוותיקים ביותר בקבוצה. בניון על הדשא היום. עם אנטואן קונטה. בכלל יש פה כמה צרפתים שמאוד מתרגשים לשחק, רוצים כמובן לשחק מול גריזמן ולמר, שני אלופי העולם. זה יקרה בהמשך. אלבידר שם מחלץ את הכדור. תומאס פרטי שם יוצא, ועכשיו בניון יכול להם על השער, מעדיף למסור לקונטה. הזדמנות ראשונה לביתר. קריאה. לא מצליח לעלות את הכדור לרחבה. עכשיו תומה למר. אפשר לסגור ששתי הקבוצות כבר סיימו את העונה. ההבדל הוא שביתר סיימה כבר לפני שבוע וחצי. משחקה האחרון של אתלטיקו היה בשבת. 2-2 מול לבנטה. שוב קונטה. יש שם את בוזגלו. לא בטוח את בוזגלו נשאר בביתר בעונה הבאה. יש כאן עבירה. ראינו בהתקפה הקודמת וגם עכשיו את הפוטנציאל שיש לביתר ברמה של הליגה הישראלית. יש לה מצד שמאל את פלומה שיודע לעשות את הדריבל משמאל. קונטה שהוא מגן אבל מצטרף ממש כמו קיצוני לכל דבר. וזה דבר שלליגה שלנו יכול להיות משמעותי לקראת העונה הבאה בביתר ירושלים. כמו גם ההגבהות של בוזגלו שכמו שאמרת לא ברור אם יהיו בטדי. בוזגלו מעלה ברגל ימין. דייגו קוסטה בא לעזור בהגנה. זה קרן, לא. הכוון נותן את זה לאתלטיקו בסופו של דבר. דייגו קוסטה לא משחק כבר חודש וחצי מאז ההרחקה במשחק מול ברצלונה. משחק שבו הוא קילל את השופט וזכה להשעיה ל8 משחקים, 7 המשחקים האחרונים של העונה הנוכחית וגם המשחק הראשון של העונה הבאה, אבל היום זה משחק ידידות ולכן הוא יכול לשחק, אבל הוא רעב לכדורגל, הוא גם היה פצוע תקופה ארוכה, בעצם 6 חודשים העונה הוא ישב בחוץ בגלל פציעות, וההשעיה הזאת מבחינתו זה בהחלט משחק מאוד מאוד משמעותי, והתקשורת הספרדית לא מפסיקים לדבר בעיקר עליו בהקשר למשחק הזה. איתמר ניצן היום בין הקורות, דודו גורש על הספסל, דודו גורש שפורש, בעצם זהו משחקו האחרון, אני מניח שנראה אותו, נכנס בסיום או שלא? בכל מקרה. דרך אגב, אתלטיקו היום, סימונה כן מנסה משהו. המרכז שאנחנו מרגילים שהם משחקים 4-4-2 בקווים מאוד ישרים, היום הוא מנסה לשחק קצת אחרת. עם סאול אנחנו רואים אותו בין הבלמים, הקשר האחורי, במערך של יעלום. זה אומר שלמר וקוקה, שני קשרים 50-50, ויטולו לפניהם, מאחורי שני החלוצים מורטה ודייגו קוסטה, ללא שחקני קו. זאת אומרת שהרביעה שלו באמצע מסודרת אחרת כמו מאוין. מצד שמאל מנו סנצ'ז, מספר 54, זה מספר מוזר, כי הוא שחקן בעצם של קבוצת הנוער, שמקבל היום הזדמנות, בעצם הופעת בכורה שלו בקבוצה הבוגרת, והנה עכשיו עוד ניסיון שם, אבל ליאני שפק הייתה עבירה, על תומה למר. תומה למר שחקן שאתלטיקו הביאה בקיץ שעבר, כמעט 70 מיליון יורו ממונקו, היה שותף כמובן לעונה הגדולה של מונקו, שהגיעה לחצי גמר ליגת האלופות וזכתה באליפות צרפת. בוא נאמר כך, העונה הראשונה שלו באתלטיקו הייתה מאוד בינונית,
אבל הוא שחקן צעיר, ב-23, שיש לו עוד זמן, בונים עליו להרבה מאוד שנים קדימה. אוקיי, מעלה את הכדור לרחבה, הנה ההזדמנות הראשונה. קוסטה לא משנה באיזה שעה תעיר אותו, איזה טיול הוא יעשה, איזה מסע הוא יעשה, הוא בתוך הרחבה, רעב, חד, בורח לבלם שלו, מי שישמור אותו אישית, אנחנו רואים פה את זהבי ששומר אותו, יהיה לו לא פשוט בכלל. וסימון רוצה עכשיו מהשחקנים שלו לחץ גבוה, אנחנו רואים את זה, ויטולו מאחורי שני החלוצים, כמו שדיברנו קודם. אגב, כל אותם שחקנים צעירים היום בהרכב של אתלטיקו, ויש גם את הבלם מונטרו, וגם את מנוסן שזה המגן השמאלי. הוא נתן להם משחק סופר חשוב, וצריכים פה להוכיח למאמן שלהם שיש להם מקום בסגל, העונה הבאה. אבל איתן קלטיץ' שם עם הבריחה, מעביר כדור רוחב, וזאת תהיה קרן לבית"ר. עבודה טובה של קלטיץ'. קלטיץ' משחק עם רגל ימין כמגן שמאלי, והוא צריך להשתלט על הכדור הזה, על אריאס, להקפיץ מעליו ולעשות פה פריצה פשוט נהדרת. בתחושה בית"ר באה, רוצה להוכיח, רוצה. אתה רואה את הטמפו שלה, את האגרסיביות של השחקנים. מגיע בהתלהבות, אחרי כל הסבל של הליגה, סוף סוף ליהנות גם. כן, והקהל גם דוחף בצורה יוצאת מן הכלל. הנה הוא ניר קלינגר, גם מבחינתו משחק פרידה מבית"ר ירושלים. ההרחקה שם. ניסיון יפה, אבל קריאף בסופו של דבר מאבד את הכדור. עכשיו מנו סנצ'ס. לא היינו עדיין הרבה ממורטה, אלברו מורטה, החלוץ שהגיע בהשאלה מצ'לסי, והכדור הזה לא מגיע לקוסטה. עבודה טובה שם מאחור של אור זהבי. דרך כלל מי שעושה את המהלכים האלה זה גריזמן, שבא לקבל את הכדור, ואז האחרים נכנסים לעומק. פעם מורטה ניסה לעשות את זה לכיוון של קוסטה. בניון שם, לא מגיע. ויטולו היה זה שגלש ולקח, ויטולו שלא ירבה לשחק העונה, עד שהגיע מסביליה וכמה שנים נהדרות. אמרתי לך בפתיח, טל בן חיים מול קוסטה זה פוטנציאל לבלגן, שמח, המצ'אפ הזה. ידידות, אתה מבין? ידידות. לוקו מול אלמץ לוקו. כן. מה, זה פשוט לא יאומן האיש הזה, דייגו קוסטה, הוא לא יכול אחרת. הוא היה כזה תמיד, הוא יישאר כזה, אל תנסו לשנות אותו. והאמת שסימונה הוא לא רוצה שהוא יורחק ל8 משחקים, אבל הוא לא רוצה לשנות אותו, הוא רוצה את המשוגע הזה על הדשא, שיטריף וישגע את שחקני ההגנה של הריבון. הוא עשה את זה בצ'לסי, לקח איתם 2 אליפויות, הוא עשה את זה באתלטיקו, לקח איתה אליפות, והגיע לגמר ליגת האלופות. לא במקרה, עדיין בונים עליו למרות שהוא כבר בן 30 ועבר עונה קשה ביותר. רותם משאיר את הכדור ליוסי בניון. יוסי שהתחיל את העונה הזאת במכבי פתח תקווה וסיים אותה נגד אתלטיקו מדריד. איזה כדור נהדר עכשיו לבוא של מנו סנצ'ס. הילד בן ה-18 עכשיו ברחבה. מחזיר טוב, מורטה, הכדור בורח לו מתחת לרגל. בא עם רגל שמאל הפחות טובה שלו ולא הכניס את הפס כמו שצריך, אבל קונטה שמרבה מאוד לעלות. צריך לזכור שמהצד השני יש קבוצה אירופאית שיכולה מהר מאוד לתפוס את הצד שלו לא מכוסה. אלי פלומן שם כל הזמן אתה יודע, לגנבות קטנות כאלה. קוסטה, עוד כדור לבוא של מנו סנצ'ס, מעלה עכשיו טוב בשמאל, ההרחקה של זהבי, עדיין לא נגמרה ההתקפה הזאת, אריאס. מעלה מהר. אוקיי, איזה יופי של ענה, איזה יופי של טיקי טקה. אולי זה לא מה שמאפיין את אתלטיקו בדרך כלל, אבל גם הם יודעים את הכדורגל. אבל אם יש השחקן שהוא הכי קרוב לטיקי טקה הזה זה קוקה, שאומנם לא בעונה גדולה, אבל הוא המוח של הקבוצה הזאת, וכשהוא טוב, הקבוצה הזאת פורחת. תראה את פלומה. יש שחקנים שבאו לרמה האישית להוכיח את זה, אתה מרגיש, קונטה, פלומה. כן, שחקן שהתחיל את הקריירה, התחיל את העונה בהפועל חדרה הקטנה, מסיים אותה כאן בבית"ר ירושלים.
כמה צ'ולו סימיוני מרוויח. תגיד את המשכורת שלו. לא יודע אם יש לי מספיק אפסים בדף לרשום. אבל מגיע לו. 2 מיליון יורו נטו. לא בשנה, בחודש. הרוויח כל סנט ביושר. והוא לא עוזב את אתלטיקו, הגיע לכאן לפני 7.5 שנים. לקח קבוצה שהייתה באמת במצב קשה ביותר, והפך אותה לאימפריה. הגיע פעמיים בגמר ליגת האלופות. מה נפסיד בשני הגמרים האלה? כמה קבוצות אתה מכיר שהגיעו לגמר ליגת האלופות פעמיים ב5 השנים האחרונות? מעט מאוד. בינתיים תומה למר. תחת לחץ של בוזגלו. זהו הבלם הצעיר, פרנסיסקו מונטרו, בן ה-20. כמובן שלא שני הבלמים הקבועים של אתלטיקו, מונטרו הצעיר ולידו תומה שבדרך משחק השער. בניון עכשיו, יופי של כדור! וואו! זה היה יכול להסתיים בשער. יש קרן? אין קרן. אבל יוסי בניון הגבהה חכמה. לא רק הגבהה, גם תראה את היציאה שלו קדימה, תראה את ההשתחררות. מהירות כבר אין לו. זריזות רגליים זה משהו שאי אפשר לקחת ממנו, ובעיקר הצ'יפ החכם הזה, דיברנו על זה שתומאס הוא לא בלם במהות שלו, אז כדור עובר ממש מאחוריו, לברן כמעט עושה כוח הכדור. זאת השנה של אנטוני ורן, כבש צמד במשחק האחרון של ביתר נגד רעננה, 3 שערים בשני המשחקים האחרונים, שהבקעה טוב מאוד בינתיים מורטה שם, מנוסת שנלחם על הכדור, והוא קונטה. זה שחקן צעיר שנלחם על מקומו. הוא לא מתייחס למשחק הזה כמשחק ידידי. הוא היה על הספסל מול לבנטה בשבת בפעם הראשונה שלו שהוא הוקפץ מקבוצת המילואים. היום הוא פותח בערב. כל הכדורים הולכים ליוסי. האגפים פנויים, גם פלומה וגם יוסי בניון שמרווח ליד בוזגלו, בגלל שאתלטיקו היום עולה בלי שחקני קו אמיתיים. כשבית"ר ירושלים מניעה כדור מהר, האגפים פתוחים, שם יכולה לייצר שטחים ואת המהלכים כמו של בניון קודם. היה משם לקלטיס באגף השמאלי, תרומה. תומאס פרטי. שחקן נבחרת גאנה, היה אצל אברהם גרנט, שאברהם אימן את נבחרת גאנה. הוא מגיל 17 בעצם באקדמיה של אתלטיקו, שחקן בית. תרומה למער, הולך לבד. חושב, מה עושים? מי מגיע ומצטרף? איתו לו שם מנסה ונבלם. בית"ר יוצאת גם מזה. בדמיונו סימון היה אמור לראות את ויטולו, נותן לו הרבה יותר מספרים, למר נותן לו מספרים, קוסטה ומורטה גם הם בשנה בינונית מינוס, ולכן הייתה תקרת זכוכית מאוד ברורה לאתלטיקו תגיע השנה. היא עקפה את ריאל מדריד בגלל העונה הפחות טובה שלה, אבל בליגת האלופות היא לא הייתה שם כמו בשנים האחרונות. היה חסר לה את האיכות של השחקנים מקדימה. והאוהד הזה של נבחרת ארגנטינה הרים שם שלט שהוא רוצה את צ'ולו כמאמן הנבחרת. אתה יודע מה? אני יכול להבין את זה. זה עוד יקרה ביום הימים, אבל עוד לא עכשיו. מי השחקן המצטיין שלכם? זה הזמן לבחור ולשלוח את הבחירה למספר שמופיע על המסך, ואחד מכם הסכם מפרט מתנת ניבן. נשמע. הלילה של בלו, כחול יותר. לא קונים מכשיר בלי נקודה אדומה, סמל השירות והאחריות של ניבן. לעשות לייק לאקסיט? לא חכם. פנסיה במנור המבטחים? חכם. קרן פנסיה גדולה בישראל. זגלו. רומן עובר ימינה. 9 שערים יש לעונה. 9 בחדרה, 4 בביתר. שהוא לא הרבה, אבל לא מעט שנים היה בנבחרת הנוער של צרפת, בסגל, ואפילו מתאמן עם תומה למר. אני לא יודע בכלל זוכר אותו. אני מניח שהם ידברו על זה בסביב המשחק. בינתיים קלטיס. ראינו אותו פעולה מצוינת בתחילת המשחק, גם הפעם הולך עד הקו, קלטיס מביא רוחב! הנה החרמס! מאור בוזגלו! בית"ר ירושלים 1! אתלטיקו מדריד 0, מאור בוזגלו כובש. קלטיס משחק בתפקיד שהוא לא אמור
להרגיש בו נוח, והוא עושה פריצה שהרבה מגנים שמאליים היו חולמים עליה. דריבל אדיר, ובוזגלו עושה כניסה שאנחנו לא רגילים הרבה לראות מבוזגלו, לעומק, לרחבה, לסיים בנגיעה. בדרך כלל הוא אוהב לבנות המהלכים, פה מצטרף נהדר. איזה יופי של דריבל של קלטינס, איזה סיומת. ודיברנו על זה שלאתלטיקו אין היום משחק אגפים, כל הרביעייה שלה מעוין באמצע, זה הזדמנות לשחקני האגף של בית"ר, קלטינס, פלומה, קונטה, בוזגלו, לכחב. אז הנה, שניים מהם מייצרים פה שער. כן, אתה יודע, צ'לסי מאוד ככה, לא אגיד מחייך, אבל אומר לעצמו, רגע, מה קורה? אתה יודע, סגנית אלופת ספרד, זו הקבוצה עם ההגנה הטובה ביותר בספרד, אז נכון שהיום עומד בשער אנטוניו אדן, שהוא שוער המשנה, ונכון ששני הבלמים הקבועים היום לא משחקים בעדיין, זו קבוצת ההגנה הטובה ביותר בספרד, אולי הטובה ביותר באירופה. אתלטיקו לא התכוננה למשחק כמו שהיא מתכוננת, כן? היא עשתה פה מאתמול להיום הרבה טיולים ויציאות בלילה, אבל אולי השער הזה יעיר את השחקנים, כן, כי... ניסיון ראשון של מורטה, כדור שלו לידיים של איתמר ניצן. קפלן, אנחנו איתך, בית"ר חוגגת. כן, באתלטיקו מדריד, האמת שעד עכשיו הייתה כאן אווירה מאוד חיובית ונינוחה וחיוכים. מדי פעם סימאונה נתן איזו הוראה. מאז השער אין חיוך אחד על הספסל. החבר'ה פה די בהלם, צריך לומר את האמת. עדיין לא ראיתי מישהו מוציא מילה מאז הגול. נראה שלא לזה הם ציפו בתקופת הפתיחה של המשחק הזה. לא, ממש שלא לזה הם ציפו. בכל זאת צריכים פה לשמור על הכבוד של המועדון, גם אם זה לא הרכב החזק ביותר. אנטוניו אדן אגב שיחק העונה משחק אחד בלבד, וזה היה בשבת האחרונה, המשחק מול לבנטה ב-2-2, כאשר אובלק, שוער של נבחרת סלובניה, קיבל מנוחה. אובלק זכה בסמורה, תואר שוער השנה בספרד, שנה רביעית ברציפות, 4 שנים רציפות שאתלטיקו עם ההגנה הטובה ביותר בספרד. בינתיים תומה למרשה, מאבד את הכדור, אבל עדיין אתלטיקו דרך אגף ימין עם אריאס, שקלטיץ' שם עבר אותו היום כבר פעמיים. הנה קוסטה מסתובב, קוסטה פתח את העונה הזאת באופן מדהים. מי שזוכר את הסופרקאפ נגד ריאל מדריד בטאלין באסטוניה, הבקיע אחרי 50 שניות את השער הראשון בדרך לניצחון 4-2 של אתלטיקו מול ריאל בסופרקאפ האירופי. כאן שהגיע חזר אחרי התקופה שלו בצ'לסי, חצי שנה ישב בחוץ בגלל העונש שהוטל על אתלטיקו מדריד, בעצם התחיל לשחק רק באמצע העונה שעברה. העונה הזאת כאמור סבל מהרבה פציעות. טולו, עובר טוב, מכניס את הכדור למורטה, שלא מצליח להפקיע קבוצה. הגול הזה יראה את אתלטיקו. הם היו עד אתמול בארוחות ערב, בבילויים, בטיולים היום, בכל מיני מקומות, אבל השער הזה קצת ניער אותם. מעט כדור הרבה יותר מהירה, ויטולו מקבל את הכדור במקום שהוא אמור לקבל, מאחורי שני החלוצים, שעושים תנועה פנטסטית בין המגן לבלם. מורטה יכול לעשות מזה 1-0, אבל ניצן ממשיך בכושר הנהדר שלו. נאמר תומאס נעמי מרחיק, שוב בית"ר יכולה לצאת קדימה, קריאף שולח את בוזגלו, תראה את המהירות שם של פלומה, פלומה נכנס פנימה, שקונטה, פלומה הגיע מהצד השמאלי וקונטה בועט, קונטה רץ כמו השחקן שרוצה חוזה באתלטיקו היום. כן, אולי פה עוד מישהו ישים לב אליו. אני לא חושב שאם לא היה לו את הסיפור והבלגן הזה בצרפת, שחקן עם הנתונים שלו היה מגיע לישראל. איזה יכולת אתלטית, סיומת כבר הייתה פחות טובה, אבל איזה מגן התקפי. דייגו קוסטה נופל, ומה קובע השופט? שכן עבירה של טל בן חיים? כן, וטל בן חיים מקבל צהוב על הטענות שלו, לא על העבירה. דייגו קוסטה כבר סימן לו מרפק, כבר רצה שיוציא לטל בן חיים אדום. המאצ'אפ ביניהם... אני מאוד מקווה שלא נראה כרטיס אדום במשחק ידידות, אבל בקצב הזה זה עוד אפשרי. שניהם עסוקים בעיקר בלחמם אחד את השני. זה מין את מינו קוראים לזה. 19 דקות מהפתיחה, 1-0 זה בית"ר ירושלים, שער של מאור בוזגלו. בכדור חופשי לקולצ'ונרוס. תומאס שם ליד הכדור, יש לו בעיטות אדירות לגנאי הזה.
גם למר עם רגל שמאל, ואותי מפתיע שקוקש יש לו נייחים מצוינים מהטווחים האלה, מוותר על הביתה. האם זה יהיה תומה למר? תומה למר, עוד ששיחק במונדיאל, משחק אחד בלבד, ה-0-0 של צרפת מול דנמרק, אלוף עולם, לא ניקח לו את זה. למר, והעדיפה של ניצן, הכדור שינה כיוון, אבל ניצן הצליח להגיב בזמן. בוזגלו שם, עם החטיפה, יופי של מהלך של בוזגלו. כדור עדיין בתוך קורי המגרש, מנו סנצ'ז ממהר לרדת כדי לעצור. ואריאס שם מגיע ראשון כדי קצת להרגיע את ההגנה, קצת לחוצה של אתלטיקו בדקות האלה. בוזגלו עושה היום הרבה מאוד דברים, גם הוא לקראת העונה הבאה נאבק על כל כדור, המון ספרינטים לעומק. טולו לוקח את האחריות על עצמו בדקות האחרונות, ועם הכדור פנימה לא עוברת בין חיים, אבל עוד שריקה לעוד עבירה. ניר קלינגר פה משתולל כאילו זה משחק גביע, או לפחות צודק ליאני, ביטולו רץ ורחבו לו על הגב, וכן, הוא נתן לו יתרון והוא מסמן שם ומסביר לאיינבינדר, נתתי יתרון, נתתי, אבל אין מה לעשות. על הספסל של צ'ולו יושב מונו בורגוס, העוזר הנאמן שלו הרבה שנים. הוא היה שוער נבחרת ארגנטינה שהפסידה כאן בטדי 2-1 לפני 21 שנה לנבחרת ישראל. אני מניח שהוא זוכר את המשחק, הוא לא שחק הרבה בנבחרת. נראה, ניסיון שני, אז הפעם קוקה כן מגיע. תומאס, בועט חזק אבל מחוץ למסגרת. תומאס פרטי היום כבלם, אנחנו בדרך כלל רואים אותו כקשר אחורי, אבל כשגודין וחימנז, שני הבלמים הקבועים, גם סאביץ' יושבים על הספסל, אז תומאס מקבל הזדמנות לשחק בעמדה שהוא לא כל כך מורגל עליה. הנה הספסל עם גריזמן שם בקוריאה, ורודרי, אתה יודע, שחקן שהוא לכאורה קצת אפרורי, אבל זה שחקן שפפ גוארדיולה רוצה לשלם עליו 80 מיליון יורו כדי להביא אותו למנצ'סטר סיטי, וסימאונה לא יודע אם לעבוד קשה כדי לנסות לשכנע אותו להישאר או לקחת את הכסף ולקנות מישהו אחר. הכל תלוי בסימאונה, הוא יחליט. עונה ראשונה של רודרי, עונה נהדרת, שחקן שהגיע מביא הריאל, למרות שהוא שחקן שגדל באקדמיה של אתלטיקו, בעצם שחקן בית. אריאס, עוד הגבעה לא טובה, הקולומביאני היום פחות טוב מה שם בדרך כלל. בית"ר משחקת ללא שום רגשי נחיתות. עכשיו קוסטה, כדור קצת בורח לו, מקבל אותו שוב, קוסטה! מחפש את הפנדל בכוח. קוסטה נשאר לשכב על הדשא, המשחק נמשך, מיד נראה עד כמה זה רציני. יכול להיות שהוא נפגע, אבל התיקול היה נקי. קלטינס היה זה שאיבד את הכדור בהתחכמות מיותרת, וגם זה שהציל פה גול בגלישה לקוסטה. יכול להיות שהוא נפגע, אבל מבחינת קלטינס, לדעתי לפחות איך נראה את הריפלי, התיקול היה נקי. עכשיו זה מגיע אבל הדריכה, שים לב, כן. רגל שמאל שלו כן. מתעקמת, רגל ימין הוא לוקח את הכדור, ובדרך שמאל מעקמת לדייגו קוסטה את הקרסול. זה כואב מאוד, באמת. מה, לא ככה הוא רצה לעשות את הקאמבק שלו אחרי חודש וחצי. נחוש, זה נכון, אבל עדיין ומי שעומד אולי להחליף אותו, סרחיו קמלו, הילד בן ה-18 שהבקיע בשבת נגד לבנטה בבחורה שלו. זמן טוב עבורכם לבחור את השחקן המצטיין, שלחו את המילה שחקן בבחירתכם למספר שמופיע עכשיו על המסך, וחזקים גם מסכנים פרסמן. מובילים, יעילים, פעילים,
ניהול תיקי השקעות. MGZS עם גג פנורמי מדהים במחיר לפנים. MG Mobile Generation. קבוצה לא מחליפים. מערכת קנוע, כן. והלוואה כוכבית 5083. שופרסל הלוואות. קוסטה עדיין על הדשא, וזה מאוד מאוד מדאיג את סימאונה ואת אנשיו. כן, קלטינס נגע בכדור ברגל ימין וברגל שמאל תוך כדי הגלישה. הברך שלו פשוט סובבה לקוסטה את הקרסול, ואתה יודע ששחקנים שוכבים ככה שלא יכולים לזוז, זה בדרך כלל אומר שזה רציני. בוא נראה את זה מזווית נוספת. שוב, קלטינס הולך לכדור בוודאות, אין פה שאלה. רגל שמאל שלו פשוט מעקמת לגמרי את הקרסול של קוסטה. זה יכול להיות רצועה, זה יכול להיות כל מיני דברים. לא, נאחל לו בריאות, אבל זה נראה פציעה לא פשוטה בכלל. נראה לו טוב. קוסטה חלוץ סגל נבחרת ספרד, בוא לא נשכח. שחקן שהבקיע 3 שערים במונדיאל ברוסיה, כולל צמד נגד פורטוגל ב3-3 המפורסם בעיקר בגלל השלושה של רונלדו, אבל גם הוא עשה את שלו שם. אבל כרגע זה לא מה שעובר לו בראש או לאף אחד כאן, אלא בעיקר הבריאות שלו מה קורה איתו בהמשך. אמנם העונה הסתיימה, אבל צריך להתחיל לחשוב על העונה הבאה. יש אנשים בהנהלה של אתלטיקו מדריד שחושבים שהגיע הזמן אולי להחליט את קוסטה, אולי למכור אותו. צ'ולו מאוד מאמין בו, מאוד מחזיק ממנו, אבל זה, אתה יודע, אם פה הוא יעדר 9 חודשים, חס וחלילה אני לא מאחל לו את זה, זה ישנה את כל התוכניות מבחינת הרכש. אין רגע דל עם האיש הזה, הפעם זה ברמה שהוא לא קיווה, לא ציפה. קלטינס בא גם להתנצל, אבל בטח לא ככה. אף אחד פה ציפה שקוסטה ירד מהמגרש אחרי 25 דקות. בוודאי. הנה סימאונה ממתין לו שם, ניגש אליו כדי לראות מקרוב, לא שהוא יכול פה לעשות הרבה, אין מה לעשות. נראה איך הוא עומד על הרגל, הוא מדדה. בעצם מקפץ על רגל אחת, ואנחנו ננסה להתעדכן בהמשך מאנשים שלנו על הקווים כדי לשמוע מה אומרים לאתלטיקו לגבי הפציעה הזו. בכל מקרה, המשחק מתחדש, 27 דקות מהפתיחה, עדיין 1-0 לביתר מהשער של בוזגלו. עוד מעט יתבצע החילוף הראשון של אתלטיקו, וזה יהיה רודרי שייכנס. דיברנו עליו קודם, שחקן מאוד מאוד מעניין, אמנם זה משנה לגמרי את המערך, כי הוא קשר. יכול להיות באמת שזה יזיז את ויטולו קדימה, לשחק ליד מורטה, תכף נראה בדיוק איך הוא ישולב, כי הוא אמור לשחק את הקשר באמצע. מונטרו. עוד שחקן שגדל באקדמיה של אתלטיקו, בהחלט מאמינים שלבחור הזה יש עתיד. יוצא דייגו קוסטה, נכנס רודרי. אנחנו נקרא לו רודרי, כמו שקוראים לו בספרד. אמור שחקן שמנצ'סטר סיטי מאוד מאוד מעוניינת בו, ופפ גוארדיולה חושב שהוא יכול להיות המחליף של פרננדינו. הוא בסך הכל בן 23, שחקן נבחרת ספרד, כישרון ענק. ויטולו הולך על בעיטה, לא, מעדיף את המסירה. אריאס מחזיר את זה לויטולו, למר, יותר מדי כדרורים, עוד הגבהה, וזה כל מה שאתלטיקו מסוגלת לייצר מהתקפה הזאת. נגיחה לא ממש חזקה ולא ממש מדויקת של סאול ניאס. מה שקורה זה רודרי משחק את הקשר האחורי, סאול עובר לשחק את ה-50-50 עם קוקה, ולמר משחק עם מורטה את החלוצים. ויטולו נשאר שחקן שמאחוריהם, אבל קלטינס היום עשה 2 פעולות, אחת בשל שער, אחת הוציא את קוסטה מהמשחק. הוא היה מוותר על הפעולה השנייה, תאמין לי. בוודאי. תומאס פרטי. רודרי ייקח בעלות על האמצע עוד מעט. קצת לא
רוצה להגיד בהלם, אבל השחקנים של אתלטיקו לקחו די קשה את הפציעה הזאת. אתה רואה שהם איבדו את המומנטום, איבדו את הדרייב שהיה להם בדקות הטובות, אחרי השער שהם ספגו. אבל זה יחזור, אני מניח. הנה הוא תומאס. כדור טוב לקוקה. אין מי שימשיך. בוזגלו שם, יחד עם בניון. לא מצליח לעבור את מנו סנצ'ס. הנה כל הכוכבים הגדולים, לפחות שניים מהם, דיגו גודין. זה יהיה מוזר לראות את אתלטיקו מדריד, בלי גודין, בלי גריזמן בשנה הבאה, אולי בלי פיליפה לואיס, בלי חואן פרן אולי, זה... חואן פרן בוודאות עוזר. בוא נראה תומה למר, לא מצליח להכניס את הכדור. אריאס המתין לו שם בעמדה נהדרת. רדי פלומן שם קצת מגזים בכדורים שלו ומאבד. ויטולו. איזה כדור נהדר לתומה למר, מה עושה הצרפתי? מהזווית הזאת הוא לא מנסה להבקיע, ושוב פרגון יתר מנסה למצוא את קוקה במקום ללכת על ביתה, והייתה לו הזדמנות טובה. ברגע שהוא קיבל את הכדור הוא היה בזווית לגמרי טובה לביתה לעבר השער. יחסית לקבוצה בפיגור, אתלטיקו משחקת יותר מדי ברחבה, כמו שאמרת, מפרגנת מדי. שחקנים ברמה הזאת לבעוט מ7 מטר אלכסוני, זה היה להם כבר 4-5 מצבים כן לעשות את זה, לא רק עכשיו. עוד פס ועוד פס ועוד רוחב. זה אחת הבעיות של תומה למר, שהכישרון שלו לא מוטל בספק, אבל הוא לא כובש מספיק, כי הוא פשוט לא בועט מספיק. אני מניח שאנחנו נראה שיפור בעניין הזה בעונה הבאה. בכל מקרה, שוב למר, מאוד פעיל בדקות האלה. עכשיו הוא איבד, אבל הוא מסיק ככה. אולי השחקן הבולט היום באתלטיקו הוא תומה למר, אבל עדיין מבלי להבקיע, מבלי לאיים בעצמו על השער באופן ממשי. כן, כשהם מתקרבים לרחבה, המסירות הכפולות, האיכות שלהם בפס, התנועה, אתה רואה איזה איכות של שחקנים, איזה פוטנציאל, איזה עוצמה. גם כשהם משחקים בהילוך. קומסיקו. 13 דקות לסיומה של המחצית הראשונה כאן בטדי. אתלטיקו בלי דייגו סטה פצוע. מחפשת כאן שער שוויון. אלברו מורטה כבש כאן בטדי נגד רוסיה במשחק הראשון של ספרד הצעירה אז באליפות שהייתה ב-2013. הוא נכנס אז כמחליף וכבש. האם הוא בהרכב, האם הוא יעשה את זה פעם נוספת, על הפעם במדים של הרוחי בלנקוס. למר טולו, שוב ממשיכים לחפש זווית קצת יותר טובה, מאוד יותר טובה, וזה הולך לקורה והחוצה. זה היה תרגיל של קרן קצרה, לעשות 3 על 2 בפינה. קוקה חיכה וחיכה וחיכה עד שיאשרו לו שיהיה 9 מטר שהם יוכלו לעשות את זה, ובסוף מכל התרגיל הזה ויטולו מצא את עצמו חופשי, אבל הקורה הפעם הצילה את אתלטיקו. זה היתרון של 3 על 2 שהם ייצרו באגף. פה הכניסה של ויטולו 1 על 1 מעולה מול טל בן חיים, אבל הקורה מצילה בקניסה. אבל שוב, זה דקות שאתה רואה את היכולת ואת העוצמה שלהם. לגמרי. שוב למר, השחקן, הנה השוויון, לא! שוב איתמר ניצן מגיע ראשון, עושה כאן עבודה נהדרת. אז מי השחקן המצטיין שלכם? מיד לבחור. הוא את השחקן בבחירתכם במספר שמופיע למסך, ואחד מכם גם יוכל לזכות בפרס. לעשות לייק לאקסיט? לא חכם. פנסיה במנור המבטחים? חכם. קרן פנסיה גדולה בישראל. הלילה של בלו, כחול יותר. לא קונים מכשיר בלי נקודה אדומה, סמל השירות והאחריות של ניופן. משחק נהדר של איתמר ניצן עד עכשיו, ועוד מעט ניר קלינגר יבצע את החילוף הראשון שלו. גדי קינדה כבר עומד שם מוכן להיכנס. אנחנו רוצים לפנות לנטשה שנמצאת על הקווים, שאולי כבר יודעת מה מצבו של דייגו קוסטה. נטשה, מה את יודעת? אז
הספסל של אתלטיקו מדריד מאוד מודאג, הם לא יודעים עדיין מה בדיוק המצב של דיגו קוסטה, אבל הוא ירד לחדר ההלבשה וממש עכשיו עובר עוד בדיקות, אבל לא רק זה מדאיג את אל צ'ולו, הוא מאוד עצבני על איך שהקבוצה שלו משחקת. ורוב המילים שיוצאת מהפה של צ'ולו הן לא מילים שאפשר להגיד בטלוויזיה, אז אולי נראה בקרוב אנטון גריזמן. כן, תודה רבה נטשה, וכמעט תוך כדי שאתם מעדכנת אותנו, כמעט בגוזר וכובש עוד אחד. אגב, את לא צריכה להתרגש יותר מדי מהמילים של צ'ולו, זה בסדר. זה הבוקר טוב שלו. כן, זה לא... אנחנו לא מצטטים, ואנחנו יודעים בדיוק מה הוא אומר. מורטה עכשיו. זה קוקה עכשיו, עם כדור שהולך מעל המשפוק, הזדמנות נהדרת לקוקה, לא מספיק מדויק. טוב, זה היה צפוי, יוסי בניון, שיחק כאן כמה? 35 דקות, תרם את חלקו, יקבל עכשיו את הסטנדינג אוביישן מהאוהדים של בית"ר ירושלים, וגדי קינדה ייכנס מקומו. אבל יוסי בניון לא נפרד מבית"ר ירושלים, רק מהדשא כרגע. כן, בפרוקטיב יש פה יותר קהל מהמשחק פרישה שלו, גם דייגו, גם סימונה אפילו מוחא לו כפיים. עוד פרידה מרגשת, ולא יודע איך יגמרו אחרים, יוסי בניון ניצח את אתלטיקו. זה נכון. כשהוא על המגרש, בית"ר מנצח. הנה החיבור גם לניר קלינגר ולכל החבר'ה שם על הספסל. שנה הבאה הוא יגיד להם מה לעשות. כבר עכשיו. כאמור, יהיו כאן הרבה מאוד חילופים במהלך ההפסקה ובמחצית השנייה. הסיכום בין הקבוצות הוא על 11 חילופים בכל קבוצה. שם גם חוגג אלי אוחנה שצופים לקבוצה שלהם ובהחלט מרוצים ממה שהם רואים עד עכשיו. שוב בוזגלו. לא תהיה קרן. קרן מראשו של פרנסיסקו מונטרו. הבחור הזה עם המשקפיים. בן 20, יליד העיר סביליה. נמצא אתלטיקו מגיל 15. שותף העונה ב4 משחקי ליגה. אפילו בליגת האלופות נגד דורטמונד כמחליף. אנטוני ורן שם ממתין לכדור של מאור בוזגלו. קרן נוספת בבית"ר ירושלים. בוזגלו ברגל ימין. ההרחקה של רודרי. רודרי מחלץ קדימה. הנה הזדמנות עכשיו לאתלטיקו לעקוץ אם היא תעשה את זה מספיק מהר. יש לה 4 שחקנים בהתקפה הזאת. דומה למה? רואה את מורטה. מקבל אלברו מורטה את הכדור. ינסה לעבור את טל בן חיים ולא מצליח. זורק את עצמו לדשא. כמה אתלטיקו לא חדה היום בחלק. קדמי עלה פה יתרון של 3-2 במתפרצת. בית"ר ב10 דקות האחרונות, רבע שעה האחרונות, הרבה יותר חשופה, גם במשחק מסודר, גם היינו במתפרצת הזאת, אבל פעם גם עבודת הגנה טובה של טל בן חיים, ובעיקר חוסר ריכוז של כל החלק הקדמי של אתלטיקו, גם למר, גם מורטה, גם ויטולו, כולם היו יכולים להפקיע פה כבר שערים. 6 שערים כבש מורטה בליגה הספרדית אחרי שהגיע בהשאלה מצ'לסי בחודש ינואר. מצ'לסי לא ממש רשם הצלחה גדולה. זוכרים אותו בתקופה הגדולה בריאל מדריד, אפילו ביובנטוס שהבקיע בגמר ליגת האלופות נגד ברצלונה בברלין ב-2015. יש לו בעצם 2 זכיות בליגת האלופות, כי גם ב-2014 נגד אתלטיקו הוא נכנס בדקות האחרונות בניצחון בליסבון. אבל בינתיים זוהי בית"ר שמחפשת אולי את שערה השני. קונטה, פלומה מהצרפתים. אדי קינדה עדיין ממתין לנגיעה הראשונה שלו. הכדור הזה עדיין לא עבר במלוא היקפו. עכשיו הוא עובר לזכותה של בית"ר.
של קריאף. מורטה, רואה את למר, יש לו גם את ביטולו, מסירה לא טובה לביטולו. על זה דיברתי בדיוק כמו המתפרצת הקודמת. אתלטיקו מקבלת את ההזדמנויות שלה לעשות את האחת-אחת פה, חלק הקדמי שלה. אין חדות במסירות. או בביתות האחרונות, או בפעולה האחרונה. מנו סנצ'ס. ביטולו. קוקה. תומאס. יש לו בעיטות אדירות ממרחק, וזה מה שהוא עושה! איזה בעיטה של תומאס פרטי! ראינו אותו כבר, עונה כובש כמה וכמה פעמים בבעיטות מחוץ לרחבה. עונה מתופקד כבלם, אבל זה היה לשחק על כל המגרש. כן, וזה יתרון, כי הוא מזהה את זה שהוא יכול לבוא מעמדת הבלם לקישור, לטווח את השער. ירידה מצוינת של ניצן. למר, פרטי. שוב, אותו תרגיל קצר בקרן לייצר יתרון מספרי. אוקיי, למר. כדורים הולכים מתוקתקים מרגל לרגל חוץ מאשר הבעיטה האחרונה. ביצוע מהיר של הוצאת החוץ, אבל בית"ר עם הרבה מאוד שחקנים בקו האחורי. עד עכשיו לא עושים שטויות. הטעות הזאת אולי של זהבי, אבל הוא ממהר לחזור לעמדה שלו. אוקיי, פותח רגליים, איתו לו שם, אין מי שיבט, אין מי שיעשה את הפעולה האחרונה. מורטה, אוקיי, הם מטיילים ברחבה, בסוף זה ייכנס. איזה פעולות יפות של כדורגל, איך הם גורמים להגנה של בית"ר להרגיש שהיא יוצאת מאיזון, אבל כל פעם שמגיעה הפעולה האחרונה, צ'יפ גדול של קוקה, אבל ביטולו עד שהוא עוצר, עד שהוא בועט, כאילו הכל בהילוך מהיר, ומגיעים לרחבה, זה נהיה בהילוך איטי ברגע האחרון. אתה יודע את מי הם צריכים עכשיו כדי שהדברים יסתדרו להם? יושב על הספסל. ההוא עם תחתום את הקריירה שלו עם שער בארץ הקודש? יכול להיות, מספר 7. קריירה באתלטיקו? יכול להיות. תומאס. תראה כמה שחקנים בהתקפה הזאת, בעצם כל הקבוצה בהתקפה הזאת, אוקיי. ממש שוכבים על השער של איתמר ניצן, ובית"ר רק רוצה לרדת למחצית עם העיתון הזה של ה-1-0, אז נחשוב מחדש מה עושים במחצית השנייה. ניצן נשאר שם תקוע, אבל מציל שמע, הצלה מדהימה של איתמר ניצן, פשוט משחק הירואי שלו היום, איזה יכולת. תשמע, זהבי וטל בן חיים שמים רגל גוף, אבל כשזה עובר גם אותם, האיש הזה נראה כמו שוער אירופאי בחלק גדול מהחלקים השנה. איזה עונה אדירה. מהרגע שהוא שמע ששטקוס אמור להגיע, בית"ר קיבלה חיזוק. אז הייתה הצלה באמת מדהימה מהנגיחה הזאת של מורטה, זה כבר היה ברשת. איזה אינסטינקט. גם ירד נמוך, זה לא כדור קל לשוער לרדת כל כך נמוך. הזדמנות למתפרצת, קינדה עכשיו, הכדור הזה עובר, אבל עדיין יוצא ומרחיק, עדיין לא נגמר. הייתה פה הזדמנות לבית"ר לגנוב שער במתפרצת לפני סיום המחצית הראשונה. אריאס היום סוחר. אם צריך לבחור בצד במחצית הזאת, תסכים איתי שזה איתמר ניצן. אני מבחינתי. כן, אני חושב שכל המחצית הזאת באופן יחסי של בית"ר מחצית טובה, כן. אבל אין ספק שאיתמר ניצן ברגעים האלה, ברבע שעה האחרונה, גם טל בן חיים ואור זהבי שסוגרים שוב ושוב ושוב, כדורים שאוטוטו מגיעים לשער. רודרי. האם הוא יצטרף לשחקנים שעוזבים את אתלטיקו בקיץ הזה? שאלה גדולה. טל בן חיים שם, אפשר לכדור לצאת. מורטה לא רוצה ללחוץ ידיים. ראית? מורטה לא רוצה שם ללחוץ את היד. אתם בינתיים יכולים לבחור את השחקן המצטיין. תלכו את בחירתכם. המספר שמופיע על המסך. אחד מכם גם מסכים לפרס. אסיקס, קולקציית קיץ 2019. אסיקס, מובילים, יעילים, פעילים, ניהול תיק
בנקי השקעות. ימים מושלמים בלובינסקי טרייד אנד ליז. יונדאי i25 מ-42,900 שקלים. לובינסקי טרייד אנד ליז. אתה שומע את השירה? לא נראה לי שמורטה יותר מדי מתרגש מהשיר הזה, ואם כבר זה רק ימריץ אותו כאן להבקיע. ככה זה עובד בדרך כלל. מנו סנצ'ס, רודרי, עכשיו טל בן חיים גם מטריף את מורטה, ויש שם שוב ריבים. קוקה מכניס כדור נהדר לתומה למר, הוא מחפש את השחקן הפנוי, לא יאומן, פשוט לא יאומן איך אתלטיקו מחמיצה את כל ההזדמנויות שלו. זה כדור שקוקה בעיניים עצמאיות אמור לעשות, ושים לב מה קורה בין מורטה לטל בן חיים. המאצ'אפ הזה, הוא ממש מחליף את קוסטה. קודם כל המהלך הזה שקוקה גם התחיל וגם היה חייב לסיים, להכניס את הפס כמו שצריך, וליאני קורא אליו את טל בן חיים. עכשיו קורא אליו גם את קוקה, לפני זה היה מורטה וטל בן חיים, פשוט בדחיפות, כאילו זה עכשיו גמר ליגת האלופות. לבן חיים יש צהוב. אתה מבין? אתה זוכר מה אמרתי לך בתחילת המשחק? הוא עם קצת מאבד את זה עוד טיפה, הוא גם לא מסיים את המשחק. ולא בגלל שהוא יוחלף, אלא אם כן ניר קלינגר כבר קולט את מה שקורה כאן והוא יוציא אותו במחצית, ואני לא אופתע אם זה יקרה. ממשיכים לריב. אתה מבין שהם שיחקו באותה קבוצה? אומנם לא ביחד. מורטה ובן חיים שיחקו באותה קבוצה, בצ'לסי. עוד כדור נהדר שם, רודרי עובר את כולם, שוב תומה למר, חלש וקצר לידיים של איתן ניצן. בינתיים מי זה שם קולטה על הדשא? מורטה דרך עליו. 3 דקות, נוסיף לירן ליאני, אנחנו כבר אחרי דקה וחצי בתוך ה3. כן, בעיקר בגלל הפציעה של קוסטה כמובן. ההצלה המדהימה הזאת של ניצן, פשוט, באמת, ברמה עולמית. עונה נהדרת. בכלל, עונה נהדרת שהוא התחיל אתה יודע, כמתנדנד, שוער שני של גורש, יציבות, ביטחון, עובדים איתו נכון בבית"ר ירושלים, ומה לדעת שאמור לעבור שוער זר על התפקיד שלך ולהתעלות ולהיות יותר טוב, באמת, גם עבודה מקצועית טובה וגם מנטלית. רודרי, סאול, שהיום לא מורגש לחלוטין, סאול, הוא כבר כאילו בפגרה. אחד השחקנים שבדרך כלל הכי דינמיים באתלטיקו מדריד. קלטינס. וואו, איזה דברים שהוא עושה פה היום. אריאס. אולי התקפה האחרונה לא תהיה כאן. קריאת מחלץ. לומן, איזה יופי! אני חושב שיש פה חסימה לא חוקית של תומאס פרטי, כדור חופשי לזכותה של בית"ר ירושלים. יכולת טכנית בהחלט מרשימה של הצרפתי הזה, פרידי פלומה. שוב, לבית"ר יש פוטנציאל בקנה מידה ישראלית למשחק אגפים מצוין ברמה התקפית לקראת השנה הבאה. כדור שם מטייל ברחבה ואנטוניו עדן קולט אותו, והנה מגיע גם מהשריקה לסיום המחצית הראשונה. בית"ר ירושלים, לא תאמינו, ביתרון 1-0 על אתלטיקו מדריד, סגנית אלופת ספרד, מהשער של האיש הזה, מאור בוזגלו. מחצית ראשונה טובה של בית"ר, נכון שרוב הזמן אתלטיקו תקפה, אבל לא שחשבנו שיהיה אחרת. אבל בשביל שבית"ר תנצח צריכים לקרות כמה דברים. א', שבית"ר תנצל מצבים שהיא לא תגיע הרבה, אז מ2-3 היא צריכה להבקיע שער, והיא עשתה שער נהדר. מצד שני, היא צריכה שההגנה שלה וניצן יהיו במיטבם, שההתקפה של אתלטיקו לא תהיה מרוכזת, וזה מורטה, ויטולו, למר וקוסטרד שנפצע פשוט לא היו מרוכזים בפעולה האחרונה, ולכן זה נוטה לכיוון בית"ר כרגע, שעשתה פה שער פנטסטי.
ובוא נראה כמה שולחנות דייגו סימוני יהפוך בטדי במחצית כדי שהקבוצה שלו תהפוך את התוצאה, ואיזה חילופים הוא יעשות. יפה, מחצית כאן בטדי, 1-0 בית"ר ירושלים מול אתלטיקו מדריד. אנחנו יוצאים למספר הודעות, יעד חוזרי. אלוף העולם, אחד הכוכבים הכי גדולים בכדורגל העולמי בשנים האחרונות, נכנס עכשיו והוא ייכנס במקומו של קוקה. שחקן נבחרת ספרד יוצא, ואנטואן גריזמן עולה ומקבל כאן תשואות אדירות מכל עברי האצטדיון, גם מאוהדי בית"ר ירושלים, והוא מוציא לדרך את המחצית השנייה. אנטואן גריזמן במשחקו האחרון בהחלט באתלטיקו, המשחק הרשמי האחרון בליגה, אבל היום פעם אחרונה שהוא לובש את המדים האדומים לבנים. איפה הוא ישחק בעונה הבאה? אתם יכולים לנחש. כרגע השמועות מדברות ברצלונה. המחיר 120 מיליון יורו, לא פחות ולא יותר. כן, וקודם כל זה בשורה לאוהדים, אתה יודע, הרבה מהקהל בא לראות פה גם בית"ר ירושלים וגם את גריזמן במשחקו האחרון באתלטיקו. זה גם משנה את המערך של אתלטיקו שמשחקת עכשיו עם מורטה וגריזמן בשפיץ, ויטולו משמאל, למר מימין, שני קשרים אחוריים, רודרי. בעצם הוא חוזר למערך הקדמי, כי אחרי שדייגו קוסטה יצא, נכנס רודרי שהוא קשר. עכשיו בעצם עוד פעם יש לאתלטיקו שני חלוצי חוד, למרות שגריזמן משחק קצת מאחורי מורטה, אבל למר ממשיך להיות השחקן הפעיל ביותר, השחקן החופשי ביותר, מספר 11, ועכשיו שני הצרפתים ביחד, גם למר וגם גריזמן, ינסו להחזיר את אתלטיקו למשחק. הם בפיגור 1-0, וזאת תהיה קרן בזכותה של אתלטיקו. בבית"ר ירושלים ראינו חילוף אחד במהלך המחצית הראשונה, לקראת סיומה, כשיוסי בניון שפתח יצא וגדי קינדה נכנס במקומו. טל בן חיים, למרות מה שאמר בודי גיזבור במחצית, למרות העצה שהוא נתן שם לקינגר, טל בן חיים עדיין לא נתן. למר מעלה ברגל שמאל, חומק שם על יד העמוד. הזדמנות טובה לבלם הצעיר ופרנסיסקו מונטרו. יופי של עלייה, עשה הכל נכון, גם מוריד את הכדור יפה לקרקע, עשה לו אולי חצי מטר. מסוג השערים שחימנס לדעתי. קודם כל זה הסטנדרט להיות בלם באתלטיקו, אתה בא ורואה איך אתה בנייחים. איפה אמירה על בוזגלו? אנחנו רוצים לעבור אליך, קפלן, ספר לנו מה קרה בהפסקה במחצית בחדר ההלבשה של בית"ר ירושלים. ניסו להקל את מה שקורה פה, שהם מובילים על אתלטיקו מדריד. אבל השחקנים אומרים אחד לשני, יש לנו פה הזדמנות. אמנם משחק רעבה וכיף ונחמד, אנחנו מובילים על אתלטיקו מדריד. אם נהיה רגועים, במיוחד בתחילת המחצית השנייה, נכניס אותם ללחץ, אפשר לעשות פה משהו מאוד יפה. אריאס, כדור נהדר שמקבל מסאול, מורטה לא מצליח להגיע, פנדל, וכדור עונשין מ-11 מטר. ליאני, האם הייתה שם נגיעת יד של טל בן חיים? האם זה מה שליאני ראה? אולי בכל זאת היה כדאי להחליף את טל בן חיים במחצית, אתה יודע, אולי לא מהסיבה הזאת. אנחנו ממתינים לראות את ההילוך החוזר. יד ברורה, מניף את היד למעלה ומסיט את הכדור. אולי הוא לא נוגע, אבל ראינו את השטת היד. יאני ראה את זה. אין פה ור, כן, אתה יודע. גריזמן, אנטואן גריזמן נבקיע בכדור עונשין מ-11 מטר בגמר המונדיאל. אנטואן גריזמן החמיץ בכדור עונשין מ-11 מטר בגמר ליגת האלופות. אנטואן גריזמן מנסה להכניע את איתמר ניצן, הוא עושה את זה בקלילות. הנה הריקוד המפורסם שלו בנגיעה השנייה שלו בכדור. אנטואן גריזמן משווה כאן ל1-1. פנדל מושלם. גריזמן 2 דקות על 3 דקות על המגרש, קושי נוגע בכדור, אבל עושה מה שאף אחד באתלטיקו לא עשה עד עכשיו, בועט כמו שצריך לרשת. איזה פנדל. אם הוא עשה את זה בגמר מונדיאל, אתה יודע איזה מתח ואיזה לחץ על הכתפיים, אז שהוא לא יעשה את זה פה בטדי. הגול האחרון של גריזמן באתלטיקו יהיה בארץ הקודש, זה אנחנו כבר יודעים. זה בוודאות, אולי לא האחרון, אולי זה לא היה האחרון, אבל האחרון יהיה בכל מקרה, או זה או זה שיבוא אחריו. אבל אם מדברים על שערים של גריזמן, 133 שערים רשמיים ב-256 משחקים. העונה אגב הוא הבקיע 21, שמבחינתו זה ממש מעט,
בעונה שעברה הבקיע 29, והייתה לו עונת דברים 32, אבל לא זו הסיבה שהוא עוזב את הקבוצה. פשוט מחפש לעצמו אתגר, גיל 28, מאמין אולי שקבוצה כמו ברצלונה יוכל כן להגשים את החלום ולזכות בליגת העל. 5 שנים. עצם זה שמשלמים שחקן בן 28 תג מחיר של סביב ה-100 מיליון, יותר, 120 מיליון, ורונלדו בגיל 33 או 4 עבר ב-100 מיליון. זה גם פעם היו קונים שחקנים שיש להם 10 שנים קדימה. פה המחירים כבר הפכו... לגריזמן יש עוד 5 שנים, זה בסדר. אבל עדיין זה 5 שנים במקרה הטוב בטוב. למר, אריאס, מיישר את זה, ניצב, נוגע ומרחיב. האמת שאתלטיקו מדריד התחילה את המחצית השנייה כמו שהיא סיימה את הראשונה. היא הקבוצה היוזמת, היא הקבוצה ששולטת ובית"ר נלחצת לאחור. תומאס פרטי, רודרי, סאול, קצת שמאל מגיע מנו סנצ'ז, גריזמן פיץ את זה פנימה, קצת חלש מדי לחברו לנבחרת תומה למער. מי המצטיין שלכם במשחק הזה? יש לי כמה המלצות, אבל בואו תבחרו לבד. שלחו את המילה שחקן מבחירתכם למספר שמופיע על המסך. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת תקווה. לא קונים מכשיר בלי נקודה אדומה. סמל השירות והאחריות של מיופן. לעשות לייק לאקסיט? לא חכם. פנסיה במלוא המבטחים? חכם. קרן פנסיה גדולה בישראל. הלילה של בלו, כחול יותר. קינדה שם קצת מסתבך ויוצא מזה יפה. אני קינדה, מאור בוזגלו נדחף שם על ידי ביטולו והשופט שורק, והנה הזדמנות לבוזגלו להבקיע את השני שלו. עמדה נפלאה עבורו לסובב את הכדור אל הרשת של אנטוניו אדן. ביטולו אומר באירופה זה נחשב כתף, אי אפשר מנפילה לשרוק פאול, על זה הוא מתעצבן, אבל לדעתי הוא השתמש גם קצת ביד. כן, הוא דוחף את בוזגלו מאחורה, עבירה ברורה. זה לא כתף לכתף כמו שביטולו טוען. אליאני צודק. וזה טווח שאולי טיפה רחוק לבוזגלו, אבל זה בהחלט טווח שהוא יכול לדווח את השער. שיעשה מה שמסי עשה, יזיז את הכדור כמה מטרים למקום שהוא רוצה. בגול המפורסם נגד ליברפול הוא יזיז את הכדור 3 מטרים. השופט מסתכל. אתה יודע כמה קלטות של בוזגלו הוא ראה אתמול בלילה? המצלמות נדלקות ביציע הצפוני, כולם רוצים להנציח את השער של בוזי. האם זה יקרה? אחד כבר יש לו היום. בוזגלו היום בסוג של משחק פרידה, כנראה, לא בטוח. אולי הוא מנסה להוכיח שכדאי להשאיר אותו. כל מאדם תוכן בין הקורות, בוזגלו לא עובר. גם מהעונה הבאה אי אפשר יהיה כבר להעמיד שחקנים של הקבוצה התוקפת בחומה של הקבוצה המתגוננת. חוק חדש ייכנס לתוקף אבל בשני ביוני זה אינה מתגוננת. רודרי תומאס, דיברו כאן במחצית על אליפות אפריקה, הנה שחקן נבחרת גאנה, תומאס פרטי. סאול כל הזמן הכדור האלכסוני הזה לאריאס, לקח את זה לגריזמן. מנו סנצ'ז, טרו, קצב עכשיו מאוד איטי, אולי יעבוד לטובתה של אתלטיקו. עוד גלישה שם של מורטה, אבל הוא מצליח לקחת את הכדור פעם נוספת ולהשיג את הכדור. אלברו מורטה
בגידורי הזכייה של נבחרת ספרד הצעירה באליפות אירופה ב-2013. הגמר היה כאן בטדי, ניצחון אדיר 4-2 של ספרד על איטליה, ואיזה שחקנים היו באותו משחק. נזכיר לכם כמה שמות, אגב גם בצד האיטלקי. גריזמן מעלה, אבל חייב מרחיק. איזה יופי של כדורגל עכשיו של אתלטיקו, שוב גריזמן. עוד ניסיון שמורחק שם מתוך הרחבה. האינטנסיביות של אתלטיקו כשהיא מאבדת כדור מסביב לרחבה נראית אחרת במחצית הזאת. ובית"ר כאילו נגמר הכוח ברמה הפיזית. תראה מה ביטולו עושה שם, הולך דקה ביטולו, והכדור איכשהו מעססתם פעם, היו אומרים. בית"ר מדי פעם עושה קצת התקפות מתפרצות כמו שאנחנו רואים עכשיו. זה הצ'אנס שלה, כי בכדורגל מסודר אתלטיקו דוחקת ודוחקת את בית"ר אחורה. אולי במתפרצת בית"ר תייצר משהו. אז אולי נקרא עכשיו קרן גם משהו. עוד מעט יהיו חילופים כאן בשני הצדדים, שני חילופים באתלטיקו ושניים בבית"ר. באתלטיקו ייכנסו הילד סרחיו קמלו, מספר 55, ואנחל קוריאה, שחקן סגל נבחרת ארגנטינה, יהיה בסגל לקופה אמריקה. זנגלו מעלה את הקרן, אין שם אף אחד שימשיך. ביטולו שם מאבד את הכדור, אבל גם קינדה. רודרי עם תנועות ידיים שם ממש מנהל את העסק מאחורה כמו בעל הבית, למרות שבסך הכל זו העונה הראשונה שלו בקבוצה. אבל בואו לא נשכח כמה מהמנהיגים האמיתיים כאן היום יושבים על הספסל בראשותו של דייגו גודין האורוגוואי שמסיים 9 עונות בקבוצה. עוד מעט ייכנסו גם יעקב בריאון ואפורסו טיירה. בינתיים לא יודע אם ליאני חלם שעושה דאבל פאס עם גריזמן. הוא חלם, אבל אתה יודע, חלומות לא תמיד מתגשמים, והוא ממשיך. ליאני שם רק להפריע למשחק. בינתיים סאול, עוד כדור שעובר מעל כולם, אבל ההבדלי קצבים מאוד מורגשים במחצית הזאת. לא יודע מה קרה לבית"ר ירושלים, אבל נראה שמאוד התעייפו מהמאמץ במחצית הראשונה. זו הסיבה אולי לחילופים, ובינתיים היו שם כמה עבירות בדרך, אבל המשחק לא עוצר, ובוזגלו יכול ללכת עד הסוף. בוזגלו! בוזגלו! בית"ר 2, אתלטיקו 1. שער שני היום למאור בוזגלו. ומאור בוזגלו רוצה להגיד כאן דבר ברור לכל הקהל ולכל ההנהלה של בית"ר: אני רוצה להישאר כאן. כן, אם יש שחקן ששם חותמת בערב הזה, זה לא האיש הזה שהבקיע פנדל, אלא בוזגלו, שאתלטיקו שכבה ושכבה ושכבה על בית"ר ירושלים, וראינו שרק במתפרצות פה ושם בית"ר יכולה להעניש. אז הנה מתפרצת כזאת, חטיפת כדור נהדרת, ותראה את הנגיעה הראשונה הזאת של בוזגלו. בוזגלו תחת לחץ של 3, משחרר את הכדור מהר, וזה יצר יתרון מספרי. ואיזה סיומת בקור רוח, מוביל קרוב לרגל, לא נותן לשחקן שמאחוריו להלחיץ אותו, מקבל את הכדור מקינדה, בורח עם הגוף לרגל ימין כדי שהבלם שרודף אחריו לא יוכל להגיע לכדור, וזה נהדר בפינה הקרובה. 2 גולים מרשימים מאוד של האיש הזה. 2-1 בית"ר ירושלים. אגב, אם היה פה ור, יש מצב שהשער הזה נפסל, כי כאשר בוזגלו לקח את הכדור והתחיל לפרוט שם מצד ימין, נדמה לי שהוא דחף שם והכשיל את מנו סנצ'ס, אבל אין ור ומה אכפת לנו. ו2-1 בית"ר. קריאף יוצא, ובינתיים החילופים באתלטיקו מדריד. ביטולו יוצא ונכנס במקומו סרחיו קמלו, מספר 55. אז
גם קמלו וגם אנחל קוריאה על המגרש, גם טיירה וגם בריאון. קוריאה ישחק בימין וקמלו ישחק בשפיץ ביחד עם גריזמן. למר בצד שמאל. חילופים התקפים. בצד השני בריאון נכנס לאגף ימין וטיירה כמובן לחזק את האמצע. רודרי. ומה שעומד לקרות עוד מעט זה גם בהחלט מעניין, אתם אולי לא רואים, אבל אנחנו יכולים לספר לכם שדודו גורש עומד להיכנס בין הקורות. קצת מוקדם מדי, אבל זה מה שמחליט קלינגר, לתת פה את הכמות השוער שפורש, גיל 39. אבל אנחנו נמתין בסבלנות. אנחל קוריאה, בין את המספר 10. והנה זה קורה, איתמר ניצן במשחק פנטסטי, אומנם הוא נכנע לפנדל, אבל אי אפשר לבוא אליו בטענות, הוא עשה פה כמה פעולות מדהימות, הצלה אחת באמת, שלא תאמן במחצית הראשונה לקראת סיומה, ודודו גורש, האיש שהיה שותף לשלוש אליפויות של הפועל באר שבע, נכנס עכשיו להופעה אחרונה בהחלט בקריירה. תשואות לשני שוערים, שוער שבילס בכוח את דרכו ללב של הקהל ועשה עונה נהדרת במשחק גדול איתמר ניצן, ומהצד השני האיש שבגיל מאוד מאוחר פרח ועשה קריירה פשוט יפה, מרגשת, הגיע לבאר שבע בגיל כמעט 36. בגיל 36, היום לפני 3 שנים, ב-21 במאי 2016, הוא זכה באליפות הראשונה בקריירה שלו, 1-3. אבל בואו ונראה עכשיו את סאול, אתלטיקו מדריד, קצת עצבנית מהשערים האלה שהיא סופגת כאן, אבל אין מה לעשות. אלטינס, עובר שם את הקו. השער הזה נתן המון אנרגיה לבית"ר ירושלים שהייתה בדקות שמאוד התקשתה. היא בקושי יצאה מהרחבה. נכון, ועשתה פה ושם מתפרצות שזה היה הכלי היחידי שלה באמת להפתיע, אבל עכשיו זה נותן לה עוד אנרגיות, עוד אוויר השער הזה. מצד שני אתלטיקו פתאום צריכה לפצח הגנה של קבוצה אנרגטית, ובהתחשב בזה שיש הרבה חילופים, קלינגר וניסן יחזקאל צריכים להשתמש בהם לשמור על הרעננות של הקבוצה שלהם. טיירה פורטוגלי שם בקו האחורי, 27. הייתה לו עונה מדהימה במיוחד. איזה כל לכל בית"ר. קוריאה. זה לא מגיע לרגע של גריזמן. עוד מרחיק. בוזגלו, ללא ספק גיבור המשחק עד עכשיו. צמד שערים. כמובן היה שותף לגורש באותה האליפות של באר שבע. כאילו הבקיע היום לפני 3 שנים במשחק האליפות. אבל היום הוא כובש פה 2 בטדי, ועוד כדור לעומק, כבר אין, לא מגיע. זה מהידיים של אנטוניו עדיין. לא יודע אם שמתם לב, אבל זה הזמן לשים לב שבית"ר ירושלים חונכת היום סט חדש של תלבושות, במיוחד לכבוד המשחק הזה, יוזמה של הבעלים, של משה חוגג, שמשלב פה את עולם הכדורגל עם עולם המטבעות הדיגיטליים, שהוא כמו שאנחנו יודעים מאוד פעיל בו, ולראשונה בעולם הספורט על החולצות של השחקנים יש לוגוים של החברות הגדולות בתחום המטבעות הדיגיטליים, שזה גם בהחלט מעניין. גם המשכורות נכנסות ככה? לא, זה לא בביטקוין עדיין לא, אבל אולי בעתיד. זג לא, העם לא מצליח לעבור, ושוב הכדור בידיים של עדן.
עוד מעט תראה עוד שני חילופים בבית"ר ירושלים. גם אורי ברום ייכנס, וגם מיכאל וודו צער רומני. שתיים אחת בית"ר, ואתלטיקו לא מצליחה להניע מחדש. אז על רקע החילופים הללו, כאשר גיבור המשחק מאור בוזגלו מוחלף, אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, ונתתי לכם פה איזשהו רמז. שלחו עם בחירתכם למספר שמופיע על המסך, ואחד מכם גם מסכן משחק. העין האנושית מבדילה בין 10 מיליון צבעים. נסו אותה. הייסנס יולט טבעי. סוף סוף טסים לחו"ל. סוף סוף דיוטי. ג'יימס ריצ'רדסון. מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. כן, אז מאור בוזגלו בחוץ, הנה שוב השערים שלו, זה הראשון. שער פחות אופייני לבוזגלו, אבל מלא נחישות ותנועה חכמה, עם הרבה יכולת של קריאת משחק לכדור של קלטין. והשער השני גם התחיל את המהלך, גם נתן ספרינט של 40 מטר, שומר על הכדור יפה, באמת צמד שאומר לאוהדי בית"ר, לחוגג, לבניון ואוחנה, אני רוצה להביא את הסטאר קוולטי שלי לטדי גם בעונה הבאה. אין ספק, המסר עבר. מה הם יעשו עם זה עכשיו אני לא יודע. בינתיים קונטה שם עושה מה שהוא רוצה. הוא יכול להיות השלישי, הכדור יוצא לקרן. קפלן, מהר, תן לנו דיווח. טוב, המצב של דייגו קוסטה יותר חמור מכפי שציפו בהתחלה באתלטיקו מדריד. נראים כאן מאוד מודאגים. בהודעה הרשמית שהמועדון מוציא, מדברים על נקח חמור בקרסול שמאל, ועל כך שהוא יעבור בדיקות רנטגן בהמשך הערב, כדי לבדוק מה חומרת הפציעה בדיוק. תודה, חבל. לא זה הדברים שאנחנו רוצים לשמוע. אבל זה כמובן לא משנה שום דבר מבחינת אוהדי בית"ר ירושלים שמריעים כאן ושרים, כאשר מיכאל וודו על הדשא במקומו של אנטוני ורן, שגם הוא הוחלף, גם בוזגלו בחוץ, גם ורן, גם נומה, גם בניון, כל השחקנים האלה שפתחו. וואו, איזה טעות! זה יכול להסתיים בשער שלישי! כמעט! זאת תהיה קרן. בריאון קנט את המסירה, עשה את היה נכונה, אבל לא ראיתי איזה בלם זה היה שקפץ. לא, זה היה תומאס פרטי שם שעשה את הטעות. לא, נכון, אבל זה היה מונטרו שחיפה עליו. נראה אם הכדור פגע לו בגב או ביד. בגב. איזה טעות של תומאס פרטי, ממש מתנה ליעקב בריאון. לא ניצל אותה ל3-1. בידר נוגח את זה החוצה, והכדור שוב יהיה של הקונצ'ונרוס, העמומים, כפל כפליים, גם בגלל התוצאה וגם בגלל הפציעה של דייגו קוסטה. רודרי, תומאס, רואה שם את אריה שנכנס יפה, אריה מנסה להשאיר שם לקוריאה. אגב, אם אמרתי קודם שאנחל קוריאה בסגל של ארגנטינה לקופה אמריקה, אז לא. זאת דבר נשאר בחוץ. סקלוני החליט לרתל עליו. מועמד. קטץ. עידה. יפה. תשע. אתה משחקת עכשיו עם אנרגיות אחרות לגמרי. סעוד שם מנסה. קטץ. עידוד שם בנגיעה ראשונה, לא תקופה פשוטה עוברת על אורי ברום. אנחנו מאמינים בו כאן בבית"ר. חיים. זו טיירה.
מה, אתלטיקו לא נוגעת בכדור. חילופים נתנו הרבה מאוד אנרגיה, יש פה 5 שחקנים שלא שיחקו ונכנסו ורוצים להוכיח את עצמם ונותנים אפשרות לביתר להניע כדור. אתלטיקו נחלשה מאוד מאז השער השני, קבוצה אחרת לחלוטין, גם סימונה רואה את זה, עושה עוד חילוף. ובעיקר, אתה יודע, זה התחושה של אתלטיקו שאנחנו לא מכירים שהיא מוותרת. כן. אם יש קושי שהקבוצה הזאת היא לא, אין לה אופי אף פעם שהיא מוותרת. קמלו עכשיו. מסירה לא טובה שלו, הישר לאיברום. אנחנו עבירה? לא. קינטליאני. אנחל קוריאה. גריזמן. רודרי. דומה למר. התחיל טוב את המשחק ויש כאן כדור חופשי. דומה למר שהתחיל נהדר. השעה האחרונה קצת נחלש בכל הקבוצה. שוב, במקום לבעוט, מחפש לחזור אחורה, למסור. למזלו, בריאון הכשיל אותו מאחור. זה רגע ששחקן עם בעיטה כמו של תומאס למה, צריך פשוט לבעוט לשער מ-18 מטר. שהוא מחפש את המסירה למישהו שמצטרף, הפעם סופט עבירה. והזדמנות לגריזמן לתת צמד בארץ הקודש. עוד מעט ייכנס באתלטיקו מדריד עוד אחד מהצעירים, קרלוס איסק, הצעיר, שחקן קבוצת הנוער, דודו גורש בין הקורות, להזכירכם, החליף לפני מספר דקות את איתמר ניצן, וטל קחילה, הוא המחליף הבא של קלינגר, אז יקרה עוד מעט, אחרי הבעיטה החופשית. מה נראה לי קצת קרובה מדי. גריזמן! דודו גורש יוצא. חשב שגורש יאמר על הפינה מעל החומה, אבל גורש נשאר במקום. וקולט. אני מבקש לבצע את החילופים. ואנחנו רואים שוב את הבעיטה הזאת של אנטואן גריזמן. קרלוס איסק במקומו של סנטיאגו אריאס. בן 21, קרלוס איסק ערך את הבכורה כבר בעונה שעברה במשחק מול הקורוניה. העונה משחק אחד בלבד בליגה כמחליף נגד וסקה. אנטואן קונטה יוצא וטל קחילה במקומו ל-20 הדקות האחרונות. ראינו היום את בוזגלו וראינו את קונטה. אם קונטה יהיה כשיר וישחק באותה רמת אינטנסיביות וחשק ואנרגיה כמו שראינו היום, הוא זר שביתר לא צריכה בכלל לחשוב לגביו, רק שיהיה בריא ויבוא עם אנרגיות. זה מעביר את אור זהב לשחק מגן ימני, כחילה ישחק עם בן חיים. מי השחקן המציין שלכם? שלחו עכשיו את שמו למספר שמופיע על המסך באחד מכם גם משחק. מפרס מתנף מגרם רשתות. הלילה של בלו, כחול יותר. לא קונים מכשיר בלי נקודה אדומה. סמל השירות והאחריות של ניופן. לעשות לייק לאקסיט? לא חכם. פנסיה במלוא המבטחים? חכם. קרן פנסיה גדולה בישראל. אתלטיקו מדריד בפיגור 2-1, כאן באצטדיון טדי בירושלים. ניצחון כאן של ביתר לא ייתן לה נקודות, לא ייתן לה שום דבר באופן רשמי, אבל ייתן לה הרבה מאוד תקווה לקראת העונה הבאה. אבל בינתיים אתלטיקו לא כל כך מהר מוותרת. הגבהה לא מדויקת של המחליף החדש קרלוס איסק. אגב, קבוצת המילואים של אתלטיקו מדריד נמצאת בליגה השלישית, אבל העפילה למבחנים, ויש מצב שנראה אותה בעונה בליגה השנייה. בדרך כלל אנחנו רואים שם את המילואים של ברצלונה או המילואים של ריאל, אבל המילואים של אתלטיקו זה כמעט ולא קורה. אבל גם אם יסיימו במקום הראשון בליגה השנייה, העולם לא יוכלו לעלות לליגה הראשונה. אלא אם אתלטיקו מדריד הראשונה תרד לליגה השנייה, אז זה אפשרי. גריזמן, קרלוס איסק, כיפים אותו שם שניים. אינדה. איברום, קלטינס, על בן חיים, נרגע במחצית השנייה, הפסיק לריב. גם אין לו עם מי. הוציאו את כל מי שהוא רב איתו. ממש כך.
בנדר. בית"ר היא זו שיש לה את כל הזמן שבעולם, להניע את הכדור, להחזיר אותו לאחור, להעביר את הדקות, היא רוצה פה את הניצחון. גם שמואל שיימן יהיה שותף היום במשחק, גם הוא כבר מתכונן להיכנס. נראה אם להשתמש בכל 11 החילופים שמותרים לו כאן. יש מצב. האם יש פה עבירה? אין שום דבר. אומר ליאני, וודוץ שם נופל ברחבה, כמו אחד שמחפש פנדל. בקושי רואים, לא, זה שום דבר. מרגיש את הנגיעה על הכתף וזורק את עצמו. לא היה פה שום דבר. רודרי, כמה דיברנו עליו. בינתיים הרבה לא ראינו ממנו. תומה למר. קמלו, כדור טוב שלו. על בן חיים מרחיק, שזה כחילה בעצם. כן, אבל כל המנצחים הטובים של אתלטיקו כבר לא במגרש. גריזמן יודע לנגוח, אבל בדרך כלל הוא נכנס לאזורים שמורטה, שדיגו קוסטה מפנים לו, שניהם בחוץ. אתלטיקו עם החילופים שלה רק נחלשה במחצית הזאת. בית"ר ירושלים דווקא קיבלה יריבויות. אור זהבי מסיים את חלקו במשחק, סך הכל משחק טוב שלו, של הבחור הצעיר הזה. שמחייב זהבי. שיימן עכשיו אל הדשא. חילוף שמיני שמבצע את בית"ר ירושלים. שעוד 3 מאלה שפתחו את המשחק. מה שאומר ששיימן ישחק את המגן השמאלי, קרטינץ יעבור ימינה לעמדת המגן הימני, וחוגג אומר, יא אללה, עם הקבוצה הזאת רק נשחק ככה בליגה. כן, זה ההבדל. זה ההבדל. תומאס. רודרי. גריזמן. תומה למר. יורה את הכדור מעל המשקוף. סוף סוף הוא מנסה לבנות שער. תגידו לו שגורש רוצה איזה הצלה אחת של פינאלי לסיום הקריירה. הייתה לו אחת יפה. כן, אבל זה בא לו לידיים. תנו לו איזה אחת שיוכל לזנק, שהקהל יריע לו. נאמר הבקיע 3 שערים בלבד העונה ב-36 משחקים. ציפור ממנו להרבה יותר. אנחל קוריאה, לא הייתה עונה מי יודע מה. עדיין פוסו טיירה עושה שם דברים יפים. שיימן. טיירה. בן חיים. עיניים בנדר שממשיך להניע את העסק באמצע. שם עבירה, אני חושב של מנו סנצ'ס, לא, של סאול. המחליף התשיעי של בית"ר ירושלים יהיה אנטוני ענן. וגם צ'ולו סימוני יחליף עוד שחקן. עומד להכניס עוד אחד מהילדים שלו, את מיקל קארו. אבל גם זה יקרה עוד מעט. ושוב לי אני מתערב, מה יהיה? פעם שלישית היום שהוא ממש משפיע על מהלכי המשחק. טיירה, הוא נעצר אצל סאול. זוהי עבירה של יעקב בריון. מה שקורה עכשיו זה מה שקורה תמיד, במשחקי ידידות כשיש לך פתאום חילופים סיטוניים. המשחק מאבד לגמרי את הסדר שלו, את הקצב שלו, בעיקר פעולות אישיות, מה שעושה עכשיו גריזמן. אל קמלו, עכשיו קוריאה. אין שם עבירה, גם קוריאה נשאר לשכב על הדשא, לא, אפשר להירגע. קמלו חוטף, הילד הזה עם הרבה חוצפה חיובית. שוב, היא הבנה שם, כולם לא מבינים את כולם.
עכשיו דודו גורש נפגע. וגם כועס על קחילה שצעק לו עזוב, קחילה ראה את גריזמן רץ, אמר אני לא לוקח סיכון, ונכנס בערך ובערך בגורש. קודם כל תהיה כאן קרן, אבל דודו גורש על הדשא. אי אפשר להכניס בחזרה את איתמר ניצן. למרות כי הוא התקלח. לא, יש עוד חילוף. אני צוחק כמובן. כן, דודו גורש כאן נפגע מהכניסה הזאת של קחילה. יכול להיות שזה גם איזה בזבוז זמן כזה קטן. אני חושב שעוד למעלה 10 דקות. בינתיים פה מתחתנו, סימאונה נותן הוראות למיקל קארו. אתם לא מכירים אותו, תאמינו לי שגם אוהדי אתלטיקו לא ממש מכירים אותו. קשר בן 20, ולא שיחק העונה בקבוצה הראשונה אפילו לא פעם אחת ישב בספסל. קארו בספרדית זה יקר, אז זה התקווה שלהם. אלי יוחנה שם בינתיים אני מניח מאוד מאוד מרוצה. ואתם יכולים לבחור את השחקן המצטיין, שילכו את המילה שחקן מבחירתכם. למספר שמופיע על המסע אחד. מכיר גם מסתכל לפרס, מתנתנית. הוגו בוס, דיוטי פרי נתב"ג, חנות ללא מע"מ. הוגו בוס, מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. רק היום במשביר 21% הנחה נוספים על הקובו שבמבצע למועדון. טוב, אני חושב שאנחנו רואים שם את דלויה, נכון? השוער השלישי מתחמם של בית"ר ירושלים. בינתיים אנחנו עם חילוף נוסף בבית"ר, בלי שום קשר לדודו גורש שכבר נמצא על הרגליים. אנטוני ענן ייכנס. האם זה יקרה אחרי הקרן או עכשיו? דן איינבינדר מעביר את סרט הקפטן לראש של קלטינס וירד ואיתו ככה במושלנטיות. אז דודו גורש חזר לאיתנו, מנסה לשמור על הרשת נקייה בדקות שעוד נותרו כאן לסיום, כדי לסייע לבית"ר לרשום ניצחון יוקרתי שעוד ידובר בו גם בישראל וגם בספרד. מעמדו של צ'ולו בסכנה אחרי היום? אנטוני ענן על הדשא. אנחנו עם קרן שאותה יגביע אנטואן גריזמן. ברגל שמאל, קצר מדי. הרחקה. אבל אלה הדקות שאתלטיקו אני מניח תשלח יותר שחקנים קדימה. הנה אנחל קוריאה, תחת לחץ של שיימן. נשאיר את זה לגריזמן. אל העבר השני, איזה יופי של התערבות. והנה מתפרצת, ראינו כבר מה בית"ר עשתה במתפרצות היום, וגם עכשיו ניתן לעשות את זה. קלטינס לא מגיע, נמצא שם יפה אצל מונטרו. קרלוס איסק ורודרי. מיקל קארו רגע מתופת כבלם, מה שאומר לתומאס פרטי לעלות קצת יותר למעלה לעמדה שבה הוא משחק בדרך כלל. סאול, תומאס, תומה למר, רודרי. הפעם הקודמת שסימיון היה בישראל עם אתלטיקו מדריד זה נגמר בניצחון 3-0 על הפועל תל אביב בליגה האירופית. הפועל תל אביב שאותה אימן אז ניצן שירזי זיכרונו לברכה. רודרי ממשיך לעבור, עוד אחד ועוד אחד. קוריאה, והנה גריזמן מקפיץ שם. איזו יכולת הצלה גדולה של קחילה. כדור כבר עבר כמעט את הקו, הוא קלט שגורש החליק ביציאה, לא החליט, נתן את הצ'יפ יפה מעליו, קחילה הרחיק, אבל תראה איזה זריזות של המחשבה ואיזה טכניקה. 120 מיליון יורו, אתה יודע, זה לא במקרה. גריזמן לא רוצה להפסיד במשחקו האחרון במדי אתלטיקו מדריד, גם
כבש כאן מהנקודה הלבנה, אבל את מי זה לא ממש ינחם אותו אם הוא יפסיד כאן. אף שחקן לא אוהב להפסיד, גם לא במשחקי ידידות. בטח לא כשזה המשחק האחרון, ויש כאן איזה אוהד שנכנס לדשא. זה אדיר, הוא הספיק לפני המאבטח לעשות סלפי עם גריזמן. המאבטח אפשר לו. הוא אומר, לא אכפת לי בית משפט, העיקר הסלפי. בוודאי, לפחות גריזמן לא לקח את זה יותר מדי קשה. אנחנו לא אוהבים את הדברים האלה, כי אתה יודע, בדרך כלל, ב-99% מהמקרים, זה סך הכל חבר'ה באמת צעירים שרוצים איזה סלפי, לא יותר מזה. אבל מספיק שייכנס משוגע אחד, ויעשה משהו שאנחנו לא רוצים שיקרה. קלטינס יוצא, עוזרלי נכנס. היה נהדר היום קלטינס, היה רגע אחד לא נעים מול קוסטה, זה קורה, זה לא נעים, אבל בישל את השער הראשון. ומי השחקן היחיד שנשאר מהדקה הראשונה ועד עכשיו בבית"ר? טל בן חיים, הוותיק ביותר. אבל לא סתם הקהל כל כך אוהב את קלטינס, באמת שחקן שבכל תפקיד שהוא מקבל, המאמן יודע שהוא יכול לסמוך עליו. נכס עבור בית"ר. שיימן, איזה יופי. איינברג לא מספיק להגיע, סגירה טובה שם לצידו של פרנסיסקו מונטרו. ענן, תחילה, בן חיים, 4 דקות לסיום בלי תוספת זמן, 2-1 בית"ר ירושלים. בדיוק התוצאה שנבחרת ארגנטינה הפסידה כאן מול נבחרת ישראל לפני 21 שנה. נבחרת של סימיון, שאומנם לא שיחק בה, אבל היה בהחלט חלק ממנה. גינדה מתחיל את הדרך שלו, וודוץ. האם נראה גם שער שלישי? הוא בורח שם מתחת לרגל לאימברום, וחבל, הייתה פה הזדמנות טובה. מה, ניר קלינגר יוכל לרשום בקורות החיים שלו. ניצחתי את סימיוני. ניצחתי את סימיוני, לא את אתלטיקו, את סימיוני ניצח. וזה בזכות הקלטות שהוא ראה לשחקנים השבוע. דודו גורש שיושב על הדשא. מה קורה? האם הוא לא יכול להמשיך? מיד נראה. יכולנו לסיים בזינוק מרהיב, אבל הוא כנראה יסיים בגלל פציעה. זה החילוף ה-11. ואתה יודע, אומרים כאן מסביב בשקט, רק שלא נגמור את הקריירה. לא, זה בצחוק. דודו גורש, לא פציעה קשה, אבל הוא לא רוצה פה לעשות פדיחות בדקות האחרונות. ודלויה ייכנס גם הוא, לא האמין שהוא ישחק. להגיד תודה לדודו גורש על קריירה נפלאה, גם אם מסתיימת בפציעה קטנה. עשה באמת קריירה מרשימה. לא רוצה להפסיד, הוא רוצה תוספת זמן. אבל בשביל זה הקבוצה שלו קודם כל צריכה לשחק בקצב שאתלטיקו אמורה לשחק, כי מאז השער של בית"ר לא דומה בכלל לאתלטיקו. לפני זה עוד הגיע, החטיאה, שכבה על בית"ר ירושלים. ב-25 דקות האחרונות זה לא דומה בכלל. בוא לא נשכח, השער היחיד שהצדק במדריד, וזו האמת, למרות כל המצבים וההחמצות, השער היחיד היה בפנדל, לא במשחק שוטף. לא ירצו כל כך לזכור את המשחק הזה כשהצדק במדריד, אבל אין מה לעשות. אבל רגע, הנה הטעות של דלויה, לא, מצליח בסופו של דבר לרדת ולקחת בנגיעה הראשונה שלו. לא, הגיב דווקא יפה, כי טל בן חיים רצה לשמור על הכדור עם הגוף, וכמעט נדמה לי שזה היה למר שם, דחף את הרגל והפתיע אותו. לא, זה היה כמובן קוריאה. כן, הגיב יפה. בחסימה נהדרת של טל בן חיים, שיסיים את המשחק הזה בכל מקרה, כי 11 חילופים כבר בוצעו על ידי בית"ר. הנה הוא קוריאה. מה למר לא יגיע. כמה זמן יוסיף פוליאני? תשמע, אם זה לפי חילופים צריך להוסיף 20 דקות. אבל זה לא עובד ככה במשחק ידידות.
עדיין לא נגמר, תומאס פרטי, גריזמן, רואה שם את קוריאה, מכניס לו את הכדור מול דלויה, שיורד נפלא ולוקח. זה ילד זה? עכשיו. איזה יופי. כבר בתגובה הקודמת שלו ראו שהוא נכנס טוב למשחק ל3 דקות, אבל שתי פעולות נהדרות שלו, קורא את זה כמו שצריך, יוצא עם ביטחון. הנה עכשיו את קמלו, גריזמן, למר, תוספת הזמן תהיה של 5 דקות. תומה למר, הרבה עבודה, אבל לא הרבה תוצרת מהעבודה שהוא השקיע כאן. אנחל קוריאה מגביע לרחבה, קוריאה לוקח. הנביחה הזאת של סאול. מי שמשחק בצד שמאל בדקות האחרונות זה סאול, כדי שהוא יוכל להצטרף. טל בן חיים, אלי קינדה יוצא קדימה, יכול ללכת עד הסוף, יש לו כמה אופציות מסירה, יש פה נגיעת יד, קינדה בועט, וזה עוד לא נגמר. אימברום, השיר יפה לשיינמן שמגביע ברגל שמאל, אבל לא מספיק מדויק. רגע, אני לא מבין, החליטו על 11 חילופים והוא מכניס עוד, אני לא מבין, אולי היה פה הסכם ליותר ממה ש... הסכם עודפים. הסכם עודפים, כן. זה מוזר, אבל בסדר, אנחנו לא מתלוננים. בינתיים תומאס, גריזמן, סתם לעצמו פה מקדמה קצת יותר מדי, תשמע, דלויה עובד קשה בדקות האחרונות, הוא לא האמין שהוא ישחק, ואחרי שהוא עלה כבר, ככה בכדורים מגיעים לתוך הרחבה שלו, אבל בינתיים הוא עושה את עבודתו על הצד הטוב ביותר. עוד עיבוד כדור של בית"ר, אי אפשר לבצע את החילופים. סאול, גריזמן, קמלו תופס מקום, אבל טל בן חיים מרחיק. וזה בורח מהרגל שם של תומאס לעברו של דלויה. עוד התקפה הולכת לאיבוד לקולצ'ונרוס, עוד 3 דקות לסיום תוספת הזמן. סימיונה לא ממש אוהב את מה שהוא רואה כאן. זה מעניין לשמוע אותו במסיבת העיתונאים. טוב, מיקי סירושטיין ייכנס עכשיו במקומו של גדי קינדה, שבעצמו היה חילוף הראשון. ניתן בן חיים בכל זאת סיים את המשחק, ועידן ורד נכנס במקומו. תשמע, קורה פה משהו שאני לא יודע, סיכמו על 11 חילופים, בסוף יש פה 13. זה לא יפסוק את הניצחון, נכון? לא, אבל שזה הבעיה הכי קטנה של סימונה, לא כמות החילופים. הוא שואל אותו גם, אתה צודק, עוד 2, נכון? מה זה? כאילו, תשמע, אם החלטתם על 11, אז שיהיה 11. זה לא... תשמע, אם מחליטים על משהו... לא, עכשיו הוא חושב שזה בשביל לבזבז זמן. זה לא משנה. נכון. הנה עוד פעם נכנס עוד נודניק אחד. למה גם, אתה יודע, השומרים פה כל כך מאחרים מהגיל. והקהל של בית"ר לא אוהב את זה. לא מכובד. בוודאי. זה בפעם שנייה. והנה עוד אחד נכנס. עוד ילד מגיע מאחורה. נו די, מספיק. מספיק, הם ממשיכים להיכנס. אוי, למה זה קורה? למה לקלקל את החגיגה? תמיד כל אחד שנכנס, אחריו באים עוד 4-5. גועל נפש. זה מביש. זה כבר ברמה שמביש. אני במקום ליאני שורק לסיום ואומר תודה רבה. פשוט לא ראוי ולא מתאים. ארגנו חגיגה כל כך יפה. חלון ראווה כל כך מכובד, יפה, אווירה נעימה. בשביל מה צריך את זה? כל כך מיותר, כל כך לא מכבד. בסופו של דבר זה הרושם שאתה יודע, שנשאר לצערנו הרב. כל השכונה הזאת כאן בסוף.
טוב, עכשיו ליאני צריך להחליט מה עושים, כי לא שיחקו פה איזה 2-3 דקות, ומצד שני כבר אין ערך ספורטיבי למה שקורה כאן על המגרש. שחקנים רק מחכים שהאירוע הזה יסתיים, וכל כך חבל, כל כך חבל, דווקא ביום שביתם ירושלים בדרך לנצח פה את אתלטיקו מדריד. חמש הדקות מסתיימות עכשיו, אבל אני מניח שליאני יוסיף לו דקה או 2 אולי, בגלל כל מה שקרה כאן. דומה למר, כדור עבר את הקו אם אתה שואל אותי, הוא אפשר לו לעבור את הקו. קרן וגם אנטוני אדן השוער עולה ריאל מדריד לשעבר למי שזוכר בבטיס בשנים האחרונות. ההזדמנות האחרונה של אתלטיקו לא להפסיד כאן את המשחק הזה. אנטוני אדן עולה לכדור ולא מגיע. עכשיו קמלו קורע, סאול לא בעמדת בעיטה. קרן אליאני עדיין לא שורק לסיום, הוא יאפשר לאתלטיקו את הקרן הזאת וזהו. כדור קצר מדי, בית"ר ירושלים עם הכדור, אין שוער בשער, אפשר לבעוט, למה לא לבעוט? אוי, עדיין בינתיים חוזרת בין הקורות, וזהו זה, שריקת הסיום, בית"ר ירושלים מנצחת 2-1 את אתלטיקו מדריד, צמד של מאור בוזגלו, ואנחנו נרצה לזכור בעיקר את השערים של מאור בוזגלו ולא את הפריצות האלה של האוהדים בדקה בתוך תוספת הזמן, מה שקצת קלקל כאן את הטעם הטוב. תשמע, מבחינת בית"ר ירושלים האירוע יפה, אירוע מכובד, חבל שקרה מה שקרה בסוף עם אנשים שלא יודעים לכבד ולהעריך את מה שעשו פה, אבל אנחנו ניקח את האירוע היפה הזה. אתלטיקו לא באה לשחק כמו שאתלטיקו יודעת, ובית"ר ירושלים ניצלה את זה, גם את זה צריך לדעת לנצל. יש פה שחקנים שבאו להוכיח שהם רוצים להיות חלק מבית"ר ירושלים של שנה הבאה, וכמה פוטנציאל של המועדון הזה. היה פה פשוט משחק ואווירה שעושה, אמורה לעשות טוב לכדורגל שלנו ולאווירה. שוב, חבל על כמה, יותר מכמה ילדים שהקודקוד לא עובד ודאגו טיפה להרוס את זה בסיום, אבל לנו זה לא יהרוס את זה, את החוויה שהייתה פה, כי באמת היה פה ערב מרשים ומכובד.